אתמול נפגשתי עם בעלת עסק שהיועץ שהגיע לעשות חקירה בעסק שלה אומר לה, תשמעי, אני לא יודע מי זה הבחור הזה, נקרא לו אריק, שפגשתי אצלך בחנות, אבל תשמעי, מזמן לא פגשתי בחור כזה כישרוני, הייתי לוקח אותו אפילו להיות אצלנו יועץ, הוא השתמש במילה, הייתי חוטף אותו להיות אצלנו יועץ, אפילו שהוא בן 21. היא אומרת לו, אתה יודע מי זה? הוא אומר לה, לא, אין לי מושג. היא אומרת לו, זה הבן שלי, לא רציתי להגיד לך. הוא אומר, תשמעי, בחור מדהים, ראיתי את העבודה שהוא עושה ואת החשיבה שלו, פשוט איש עסקים. אז היא אומרת, כן, הוא חבל שהוא לא יכול להישאר לעבוד איתנו בעסק. אז שאלתי למה. אז היא אומרת, השנה הוא מתכנן ללכת ללמוד. אמרתי לו, מדהים, מה הוא הולך ללמוד? אז היא אומרת, הוא הולך ללמוד מנהל עסקים, הוא רוצה להבין יותר טוב בעסקים. ושם לא יכלתי להתאפק. אני מאוד מאוד בעד ללמוד, ואם הבחור היה רוצה להיות רופא, זה ממש בסדר ללכת ללמוד רפואה. אבל בתור אחד שקלט לא מעט עובדים שלמדו מנהל עסקים, או בתור אחד שלא למד בעצמו מנהל עסקים, ועבד עם הרבה אנשים שלמדו מנהל עסקים, צר לי להגיד לכם, אבל מבחינתי הבית ספר הטוב ביותר למנהל עסקים, זה עסקים. אם יש לכם בן או בת שאתם רוצים באמת שייכנס לעולם העסקים, תכניסו אותו לעולם העסקים, תנו לו לעבוד בעסק שלכם, תנו לו להתקדם. מה שהוא ילמד בשנה, לא ילמדו אותו בשש שנים באוניברסיטה, לא בארבע. אני יכול להגיד לכם שאני לא נגד לימודים, אני מאוד בעד, אני בעצמי לומד כל הזמן, לוקח עוד קורסים ומשפר ומשחיז את הגרזן, אבל אני יכול להגיד לכם שאם באמת יש למישהו הזדמנות להשתפשף בעסק, אז תואר במנהל עסקים, והסלחו לי כל המוסדות האקדמיים, לא באמת מה שייתן לו את הכלים לנהל עסקים. 96.6% מהעסקים בישראל הם עסקים קטנים בינוניים, ומה שמלמדים במנהל עסקים ממש לא רלוונטי למה שהם הולכים לעשות. ברור, אפשר לעשות כל מיני מניפולציות ופרשנויות, איך כן, אבל זה רחוק מזה שנות אור. אז אם יש לכם בן או בת, או אתם בעצמכם שוקלים ללכת לעשות תואר במנהל עסקים, תקשיבו מה אני אומר, תתחילו לעבוד באיזשהו עסק קטן מלמטה, בתחום שבו אתם רוצים, אתם תלמדו יותר מנהל עסקים ותהיו יותר קרובים למשרה בעסק, בניהול, מאשר כל דבר אחר. אז זו דעתי, סליחה אם אני פוגע פה במישהו בתואר במנהל עסקים, אבל מניסיון זה מה שאני ראיתי והבחנתי, זכותכם לעשות מה שטוב לכם. מעבר לזה, חפשו ייעוץ עסקי, אתם רוצים לשמוע עוד, חפשו ייעוץ עסקי עם שני יהודים, אני מחכה לכם שם. ביי ביי.